חברות קריאה משקיעות משאבים עצומים כדי לאתר מינרלים חיוניים בעומק האדמה. בחזית האזרחית, מבנים ותשתיות חשופים לאסונות הנדסיים כבדים בשל קשיים לזהות חללים תת-קרקעיים מסוכנים. אך מעל הכל, העולם החופשי חשוף לאיומים בלתי פוסקים, כגון חומרים גרעיניים ורדיואקטיביים. מצב זה מחייב מדינות להשקעת סכומי עתק לניטור הגבולות והנמלים. עם זאת, הגבולות נותרים פרוצים, מה שעלול להוביל לאסון גלובלי. הכירו את לינגקום, המובילה העולמית בתחום איתור המיואנים בסקטור הביטחוני והאזרחי. הטכנולוגיה הירוקה של לינגקום משתמשת בחלקיקי מיואנים אשר נוצרים מקרינה קוסמית כדי לאתר חללים תת-קרקעיים, מנהרות, מינרלים חיוניים וחומרים מסוכנים במכולות הובלה. הקרניים הקוסמיות הן תוצאה של רוחות סולריות ופיצוצי סופרנובה אדירי ממדים. התנגשות הקרניים באטמוספירה יוצרת מיואנים, חלקיקים טעונים הנעים כמעט במהירות האור ובעלי יכולת החדירה הגבוהה ביותר בכדור הארץ. לינגקום מכוונת לשוק התת-קרקעי ולשוק סריקת המטענים, ששוויים מוערך בכ-25 מיליארד דולר בשנה. בתחום ההדמיה התת-קרקעית יצא לינגקום גלאי מיואנים מיוחד במארז צינורי. בעזרת העיצוב והאלגוריתמים הייחודיים לו, מדמה הגלאי את שכבות האדמה שמעליו. פתרון ראשון מסוגו המיועד להנדסה אזרחית, צבאית ולסקטור שוק הקריאה. לסריקת מטענים יצר לינגקום סורק מכולות שעושה שימוש במארזי חיישנים שטוחים. מאפשר סריקה וגילוי של חומרים מסוכנים והברחות במכולות צפופות במיוחד, בלתי חדירות על ידי המערכות הקיימות. הטכנולוגיה של לינגקום רשומה כפטנט עולמי ומיושמת בארגוני הביטחון המובילים בעולם, בצבאות, בגופי מכס ובחברות קריאה. אנו מזמינים אותך לשתף פעולה עם לינגקום, חברה פורצת דרך שזוכה לצמיחה מטאורית. לינגקום, לראות מעבר לבלתי נראה.